לך יונית, מה שלומך? גיא, ראית מה קרה לאחינו צבוני הצבון? הוא נראה ממש בדיכאון. גם ג'וני ורוני ניסו אותו לדובב, אבל רואים שהלב שלו כואב. איך לעזור לו? מה אתה חושב? אל תדאגי יונית, אני אלך לקרוא לו, אברר מה הבעיה ואפתור את הצרה. תודה רבה גיא, תודה רבה, ידעתי שאוכל לסמוך עליך. להתראות יונית. שלום. צבוני, איפה אתה? ילדים, ראיתם את צבוני? איפה הוא? הנה אתה. שלום. צבוני. למה אתה נראה עצוב? אני יודע. אתה בטח רוצה בת זוג, כמו שאר החברים שלך. אל בעיה, רק תגיד ואני אמצא לך צבונת יפהפיונת ומתוקונת. בסדר? בוא אני אראה לך כמה תצלומים של צבות שאני מכיר. מה? צבוני? בוא תסתכל. מה דעתך על צבינה? לא. היא יותר מדי שמינה. אוקיי, אז מה דעתך על צבית החייכנית? מרוב חיוך אני לא יכול בה להביט. טוב, אז מה דעתך על סברלה? היא דומה למקרלה. צבוני, בוא תגיד לי מה עושים. איך אנחנו אותך מרצים? אתה לא מבין גיא שאצלי זה שונה? שונה זה לאו דווקא דבר רע, נכון? אתה יודע, לך עם האמת שלך, הכל יהיה בסדר. גם כשזה כואב? כן, לך תמיד אחרי הלב, ואז תהיה מאושר. אתה יודע מה? בוא אני אספר לך סיפור על צב קטן, בדיוק כמוך, צב אחד ומיוחד שהתאהב בגולת התרנגולת. מה? צב שהתאהב בתרנגולת? כן? ואתה יודע, הם הגשימו את אהבתם למרות שכל העולם היה נגדם. אני לא מאמין. תאמין גם תאמין. ואתה יודע מה? יש לי בכלל רעיון. למה שלא אספר את הסיפור לך, לכל החברים ולכל הילדים? ואתה תהיה בתפקיד צבוני המקסים. אני לשחק? יש! אני כל כך מתרגש! אבל בעצם אני גם קצת מתבייש וחושש. צבוני, אין אחר שמתאים יותר לתפקיד. ילדים, אתם מוכנים לעזור לי לשכנע את צבוני לשחק בסיפור ההצגה? כן? כן. שמעת? כן, שמעתי, הפנמתי, קיבלתי, בסדר, השתכנעתי. יופי, אז קדימה, מתחילים! בואו אספר לכם סיפור נחמד. סיפור שישמע לכם אולי קצת מוזר. תרצו תאמינו? לא. אבל תראו כיצד הוא מתרחש לנגד עיניכם. סיפור על אהבה בלתי אפשרית שבזכות כוח הרצון הצליחה. מעשה בצב אלמוני שקוראים לו מר צבוני, שביום אחד לפתע הוא נדלק כשפגש את גברת גולת במקרה שם במכולת, כי בכזו קרבולת הוא חשק. גיא, ומה קרה אחר כך? כן? אני מיד אספר לך.
בלהט האזינה, כשאת מיד בתחינה, לביתך אותך הזמינה לפגישה. שבו יש בעיונת, היא זוגולת תרנגולת, ובבית אין קיבולת לאישה. ילדים, יש לכם אולי רעיון איך אפשר להכניס תרנגולת לתוך שריון של צב? זה רעיון. גם זה רעיון. גם צבוני ניסה. הוא ניסה מלפנים. הוא ניסה מאחור. הוא ניסה מלמעלה. וניסה מלמטה. ניסה ואי אפשר, אבל החליט להיות מאושר. ואז הגה ברון צבוני רעיון. בואי תשבי עליי על השריון, הוא יהיה לך למעון. כן, חברינו לא עשו חשבון, כי אסור לוותר על אהבה ממבט ראשון. ואז צבוני חבש צילינדר, בוא נלביש עליך צילינדר, והגברת היא נומה, והופ, הישר אל החתונה. הוא נשא אותה על גבו, הוא נשא אותה עד איתו, ממטולה עד אילת צעדו לאט לאט, מהנגב לצפון הוא נשא אותה ברון. ואז יום אחד הציע גולת, למה שלא תבוא אליי ללול? הרי עוד מעט יבוא הגשם והמבול. כן, אז מה דעתך? כן, אכן הלול היה בית לתפארת, אבל היה שם תרנגול. עם קרבולת ואדרת. מי שם? זו אני, גולת התרנגולת. גולת! גולת יקירתי, חזרת אליי. גולת, כל כך חשבתי וכל כך חיכיתי שיום אחד תגיעי אליי. כן, אז מה דעתך? שלום לך. מה? מי אתה? היי, יצור מג'לול, אתה רוצה לגור אצלי בתוך הלול? תגיד, יש לך מקור? על ביצים, אתה יודע לדגור? יש לך קרבולת? אתה יודע לקרקר כמו תרנגולת? לא? לא, אני לא ממש עומד בסטנדרטים. אז קישטה, תתחפף מפה יצור מג'לול, תתחפף מפה מהר, ותשאיר לי את גולת שלי כאן בחצר. כן, גולת שלי. גולת, היי. אז התרנגול בלהט התאפק שלא לגעת, ודרש רק את גולת ולתמיד. וכשהיא סרבה בתוקף, הוא הפנה לה את העורף, וגירש אותה לחורף המפחיד. ואז התחיל לרדת גשם. רוח. אתם מרגישים את הרוח, ילדים? וגשם אז ירד. אבל הזוג שלנו לא פחד. נשאר ביחד ולא לבד. כי היה להם אחד את השני. הוא נשא אותה על גבו,
הוא נשא אותה על ביתו, ממטולה עד אילת, צעדו לאט לאט, מהנגב לצפון, הוא נשא אותה ברון. וכך צעדו והמשיכו בדרכים, בחורף, בקיץ ובחורף, בחזית ובעורף, בחום השרבים ובכל הימים. ואז, יום אחד, לפתע, הפתעה. הם ליקטו, אספו בשקט עשב שורש ואספסת, והקימו כן תפארת על הגב. ובאושר גול הטילה, אל תוכו ביצים הטילה, והחלה חיש מיד לדגור מעליו. שכחתי ביצים. רגע. ביצים. הנה, הם פה. מה? אוי. איפה הביצים? רגע, איפה שמתי את הביצים? אני יודע. כסף. ואז, כן, 3 ביצים הטילה גולת, וכך המשיכו בדרכם, זוג האוהבים, כשגולת דוגרת על 3 הביצים. הוא נשא אותה על גבו, הוא נשא אותה על ביתו, ממטולה עד אילת, צעדו לאט לאט, מהנגב לצפון, הוא נשא אותה ברון. כן, מתוך הביצים בקעו 3 ילדים. איך הם נראו אתם יכולים לראות, קצת מוזרים, אבל למי אכפת? כן, לראשון קראו שריון, כי הוא היה דומה לאבא שלו. ולשנייה קראו קרבולת, כי היה לה שיער שהיה העתק מדויק של אמא. ולשלישית, לקטנה השובבה, קראו פולקלה. כן, ככה צעד אבא צב, עליו אמא גולת, דוגרת ומחממת את ילדיה הקטנים, ואז כולם היו מאושרים. הוא נשא אותה על גבו, הוא נשא אותה על ביתו, מעפולה עד אילת, צעדו לאט לאט, מהנגב לצפון, הוא נשא אותה ברון. כן, זהו, היו אנשים שלעגו לזוג, היו שחשבו יופי של זיווג, היו כאלה רבים שחשבו זוג מוזר, אבל למי אכפת? מוזר, אך בהחלט מאושר. ואל תתפלאו ילדים, אם ביום מן הימים תראו אותם עוד צועדים, בשדות, בכרמים, בעמקים. כן, צועדים, אכן כולם היו מאושרים. סוכנים.